שני חי אהובים, פינקה ויאיר מרנין, נפלו במלחמה. בשבעה באוקטובר 1973. הם נותרו בני 23 ו-19. ואני היום, קרוב ל-50 שנה לאחר מותם, נותרתי, למרות הכל, אחותם הקטנה. שמי ענת מרנין שחם. גדלתי בקריית טבעון, והיום אני תושבת תל אביב, מטפלת באמצעות אומנויות, ואחותם השקולה של שני חי. שחר, אחייניתי, ביתו של פינקה, נולדה חודש לאחר מותו. היא למדה להכיר אותו רק מתמונות וסיפורים. שני אחים היו לי, חסונים, כישרוניים וטובי מראה, שחקני כדורסל ועתירי חברים שהיו קשורים זה לזה בקשר חזק של קרבה, חברות וערבות הדדית. ובילדותי הרגשתי לאדם תמיד בטוחה ומוגנת. הייתי בת 16 כשעולמי קרס ויסודות חיי נחרבו. קצרה היריעה מלתאר את עוצמת השבר. אני זוכרת שבעיקר נעלמתי דום אל מול העולם ונעלמתי לעצמי. למראית עין תפקדתי בעיקר כדי לשרוד ובכך לתת להוריי סיבה להמשיך. עשיתי מה שצריך וכשעלה בי בכי הסתתרתי ונסגרתי עד שנרגע. בתוכי נוצר נתק רגשי בין העולם שבחוץ לבין הסערות, הייאוש, הכאב, הזעזוע, הכעס ורגשות האשמה שבפנים. איך ייתכן שהם אינם ואני נותרתי בחיים? למה דווקא אני? נעוריי ובגרותי התקיימו עם השכול ובצילו. אבי נשבר. אחרי 7 שנים שבהן בעיקר שתק, הוא נפטר ביום חורפי אחד מדום לב. אמי עזרה כוח להמשיך לחיות ולתמוך בי באהבה. היא התמידה לחנך ולטפח במסירות את תלמידיה ולפעול ללא לאות למען הנצחה ושלום. בהופעתיה הרבות בציבור היא נהגה לתאר את המחיר הנורא ששילמנו ולהפציר בכל שומעיה שחייבים למצוא דרך להפסיק את שפיכות הדמים. אני, שעודדתי אותה ותמכתי בה מאחורי הקלעים, נמנעתי מלהיחשף לאור הזרקורים. הייתי עסוקה בעיקר בעצמי, באיסוף שאריות חיי שהתפרקו ובבניית בסיס חדש לקיומי. הקמתי משפחה, רכשתי מקצוע ושמרתי על פרטיותי. אך כשאימי ירדה מהבמה הציבורית לפני כ-20 שנה בשל הידרדרות בריאותית, הבנתי שהגיע תורי. הייתי כבר אם לילדים, והרגשתי שלא אוכל עוד לשמור את סיפורי האישי כסיפור חיים פרטי. בער בי הצורך לעשות משהו לשינוי המצב, ובחרתי אז להצטרף לפורום המשפחות השכולות ישראלי-פלסטיני, מסגרת שמאפשרת לי לשתף קהל מגוון בסיפור על אחי המתים, ובכך להביא את מסר השלום והפיוס למען עתיד ילדיי החיים והדורות הבאים. במפגשים עם חברי הפורום הפלסטינים למדתי להכיר אותם וחוויתי קרבה ושותפות מיידית עם כאב השכול שלהם. כאב האובדן שלנו והתקווה המשותפת לסיום הסכסוך הם שמחברים בינינו ומחזקים אותנו. מתוך תאומות היגון אנחנו מוצאים את הכוח לפעול ביחד גם כשהתותחים מרועמים, כדי להראות שאפשר אחרת. כדי להביא את המסר שלנו לחברות בשני הצדדים. ראו אותנו, שהרי אנחנו, שהסכסוך גבה מאיתנו את היקרים לנו מכל, יכולים לקרוא יחד די. כולכם יכולים ומוזמנים להצטרף לקריאתנו. כשותפה לאורך השנים בפעילות קבוצת הנשים של הפורום, פגשתי נשים רבות ויקרות, ישראליות ופלסטיניות, כואבות אך מחזיקות בתקווה. שמעתי סיפורים קשים מנסו, וחוויתי אחוות נשים חוצת גבולות. הרגשתי והבנתי שדווקא אנחנו, הנשים, צריכות להיות מעורבות בקידום שלום ופיוס, בבית, בחברה ובעולם כולו. יום הזיכרון המצוין היום אינו נחוץ לי כדי לזכור את אחיי או כדי להתאבל על חסרונם בחיי. הם חלק מהווייתי. תווי פניהם ניבטים אליי מפניי המשתקפים במראה. זיכרונות ילדות מחממי לב צצים כאילו מעצמם בחלומותיי ובמחשבותיי.
וברגעים אחרים ליבי מתכווץ מכאב ההחמצה. זו התשתית למשאלה ליצור כאן מציאות אחרת שבה יש מקום לכולנו ללא מחיר הדמים הנורא של הסכסוך. לכן המפגש הזה המשותף לישראלים ולפלסטינים מפיח בחיים, נותן לי כוח לעבור את היום הקשה הזה ומחזק את התקווה שלי לעתיד טוב יותר. על אף שאין לי זיקה לדעת, מצאתי במקורות היהדות את הנוסח שמבטא את רחשי ליבי, משפט שבו בחרתי גם ככיתוב אישי למצבות של אבי ואחי. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. זה המסר שלי וזאת תפילתי.